אנחנו ממשיכים בסדרת השיעורים על קערת הסדר והמינים השונים שבה, ועכשיו נדבר על החרוסת. שוב אנחנו חוזרים לאותה משנה בפסחים, פרק י' משנה ג', הביאו לפניו מצה וחזרת וחרוסת ושני תבשילין, אף על פי שאין חרוסת מצווה. רבי אלעזר ברבי צדוק אומר מצווה. כן, כמו פה אנחנו רואים מחלוקת לגבי החרוסת, האם היא מצווה או לא מצווה. מה הכוונה? הדבר מוסבר בגמרא. הגמרא בפסחים קט"ז, אומרת, והיא לא מצווה משום מה אם הייתה לה, כלומר לפי דעת הנקמה, לפי דעת חכמים, שחרוסת היא לא מצווה, אז למה מביאים אותה? אמר רבי עמי משום כפה, כלומר זה סוג של סכנה, יש במפרשים אפשרויות שונות, או משום שזה איזשהו ערס שעלול להיות במרור, או שזה תולעת מסוכנת שעלולה להיות במרור, או איזו סכנה סגולית של רוח רעה, בכל אופן איזושהי סכנה שעלולה להיות במרור, וכדי למנוע את הסכנה, לכן תובלים את המרור בחרוסת כדי לבטל את הסכנה הזאת. וזה הכוונה שאין חרוסת מצווה, הכוונה בעצם חרוסת זה לא עניין שקשור במהותו ליציאת מצרים, זה עניין של פרקטי, כדי מצד אחד מצווה לאכול מרור, מצד שני אנחנו לא רוצים לבוא לידי סכנה מהדבר הזה שעלול להיות במרור, ולכן אנחנו תובלים אותו בחרוסת. ואילו רבי אלעזר ברבי צדוק אומר מצווה. מהי מצווה? איזה מצווה יש בחרוסת? למה יש בזה מצווה? רבי לוי אומר זכר לתפוח, ורבי יוחנן אומר זכר לתית. כבר זכר לתפוח זה על פי המדרשים שבנות ישראל כאשר רצו ללדת ובלי שהמצרים יגלו דבר הלידה ויחטפו את התינוקות, היו הולכות ויולדות תחת התפוח בשדה, ואז ממילא החרוסת מזכירה את העניין הזה, ורבי יוחנן אומר זכר לתית שהחרוסת נראית כמותית ובזה היא מזכירה את השיעבוד. כלומר, או שזה יוצא לפי שתי הטעמים הללו, שהחרוסת זה לא עניין פרקטי בלבד, אלא עניין שמזכיר את שיעבוד מצרים, ולכן יש בזה מצווה. הפוסקים ברובם פסקו כמו רבי אלעזר ברבי צדוק, דהיינו שהחרוסת זה לא רק עניין פרקטי, אלא זה קשור ליציאת מצרים במובנים הללו, אבל עדיין מזכירים גם את הטעם שזה כנגד הסכנה. השאלה הזאת של מה הטעם של החרוסת, היא משפיעה על השאלה איך עושים אותה. הרמב״ם בהלכות חמץ ומצה כותב ככה, החרוסת מצווה מדברי סופרים, כן? כמו הוא פוסק בפשטות כמו רבי אלעזר ברבי צדוק שזו מצווה, זכר לתית שהיו עובדים בו במצרים. וכיצד עושים אותה? לוקחים תמרים או גרוגרות או צימוקין וכיוצא בהן ודורסים אותן ונותנים לתוכן חומץ ומטבלים אותן בתבלין כמותית בתבן. כלומר בעצם הרמב״ם שואף שזה ייראה כמותית, ולכן לוקחים דבר עבה וסמיך וטוחנים אותו ויוצרים, מוסיפים תבלינים שיראו כמותית, כלומר בעצם או יוצרים את זה בצורה שמזכירה את העתית. הפוסקים הוסיפו עוד משמעויות, לא רק לגבי התוצר הסופי, איך תראה החרוסת בסוף, אלא לגבי איזה חומרים מרכיבים את החרוסת, שגם בהם יש סמליות. אומר הרמ"א בסימן תע"ג, וחרוסת יעשה אב זכר לתית, ואחר כך נותנים בו מעט חומץ ויין אדום זכר לדם, ועושים החרוסת מפירות שנמשלו בהם ישראל, כאון תפוחים, תאנים, אגוזים, רימונים, שקדים. כן, זה כבר לא קשור דווקא במישרין ליציאת מצרים, אבל זה כל מיני דימויים שעם ישראל נמשל לעצים שונים, דימויים שלקוחים הרבה משיר השירים, שגם הוא יש נוהגים לקרוא אותו בליל הסדר. ונותנים עליו תבלין כגון קינמון וזנגביל אדומין לתבן שהיו מקבלים בו עתית. כלומר יוצא שבעצם מה שהרמ"א מוסיף כאן זה לא רק שהמוצר הסופי יהיה דומה לתית, אלא גם החומרים שמרכיבים יהיו חומרים בעלי סמליות שמזכירים את מעלתם של ישראל. לגבי הטיבול בחרוסת, פה נחלקו ראשונים איך עושים את זה. המהר"ל מביא מחלוקת, ואמר מהר"י סגל, דישקענו תוך החרוסת בעומק ולא ישע המרור תוכו, וינענע המרור אחר טיבולו, שלא יהיה דבוק בו חרוסת לבטל את המרור. כלומר, יש פה בעיה, אם אתה משקיע את המרור בחרוסת, מורח את המרור בחרוסת ואוכל את זה ככה, אתה מבטל את טעם המרור, ואז אין לך את העניין של הזכר שלי וימררו את חיים במצרים. אמנם
אמנם הזכרנו בשיעור הקודם שבמרור יש הזכרה של המרירות מצד עצם השם שלו ולאו דווקא מצד הטעם, אבל בכל זאת לא רוצים גם לבטל את הטעם שיהיה כבר טעם מתוק שלגמרי לא מזכיר מרור, ולכן הוא אומר אתה משקיע את החרוסת אבל לא משהה את המרור בפנים ואחרי זה מנער את המרור, כלומר בעצם אתה אוכל בסופו של דבר מרור בלי חרוסת עליו. ואילו מהרש לא חש ונתן למסובין הרבה חרוסת עם המרור, כן? כלומר הוא לא חשש לזה והוא כן שם הרבה חרוסת על המרור. כלומר יש פה מחלוקת האם משאירים בסופו של דבר את החרוסת על המרור. ויש דעות נוספות, יש דעה שאומרת שבאכילת מרור ראשונה אז מנערים את החרוסת, בקורך משאירים את החרוסת, ויש דעה אחרת שאומרת שבקורך בכלל לא טובלים את המרור בחרוסת. בפסיקה כותב השולחן ערוך, ואחר כך ייקח כזית מרור וישקענו כולו בחרוסת ולא ישנו בתוכו שלא יבטל טעם מרירותו, ומטעם זה צריך לנער החרוסת מעליו. כמו פוסק כמו מעריל, שלא למרוח את המרור בחרוסת ולהשאיר אותם ביחד, אלא לנער את החרוסת, להשאיר מרור נקי. ויברך על אכילת מרור ויוכלנו בלא הסיבה, ואחר כך נוטל מצה שלישית ובוצע ממנה וכרוכה עם המרור וטובלה בחרוסת. כלומר גם בקורך טובל בחרוסת. הרמ"א אומר, ויש אומרים דאין לטובלו, הרמ"א מביא דעה שדווקא בכורך לא לטבול בכלל את הבחרוסת, את המרור בחרוסת, וכן הוא במנהגים וכן ראיתי נוהגין. המשנה ברורה בעניין הזה פוסק כמו המחבר, כלומר יש מקרים שבהם המשנה ברורה אומר שגם האשכנזים נוהגים בפועל כמו השיטה של המחבר. אומר עיין באחרונים שהסכימו דעיקר כדעה הראשונה, שכן לטבול את המרור גם הראשון וגם את המרור של הכורך לטבול אותם בחרוסת, ומקום מקום היחיד נהוג נהוג, כלומר מקומות שנהגו שלא לטבול את המרור של הכורך בחרוסת אז יכולים להישאר במנהגם, אבל הוא כותב שבכל אופן צריך גם לנער את החרוסת, וגם בזה, כלומר גם בכורך צריך לנער החרוסת כמו במרור שאכל מקודם. כלומר יוצא בעצם, אם נסכם, שגם לאשכנזים וגם לספרדים יוצא בפשטות את צריך לטבול את המרור בחרוסת, אבל לנער את החרוסת ולא לאכול את המרור כאשר הוא מרוח בחרוסת, וזה נכון גם לגבי המרור הראשון וגם לגבי הכורך. מי שאוהב את החרוסת בהחלט יכול לאכול אותה אחרי זה בהמשך הסעודה, אבל בזמן אכילת המרור והכורך לא, שלא תהיה חרוסת בכמות משמעותית על גבי המרור.